אלי שמחון זה אחד שעבד במגזר הציבורי כ-37 שנים בתחום התכנון והבנייה בכל הוועדות, כראשי ועדות, גם במשולש וגם באזור הצפון. בתקופה האחרונה, כלומר עברתי מבחנים ושאלונים לגבי מועמדות גם לראש מועצה ממונה, עברתי אותם בהצלחה וקיבלתי מינוי מהשר לנהל את הוועדה הממונה כראש המועצה בכפר מנדה. המינוי ניתן לי ב6/8/2013. מאותו יום מלבד חגים או שישי שבת, אני נמצא פה מהבוקר עד הערב, ואיך אומרים, הפשלתי שרוולים והתחלתי לעבוד בכל הנושאים שמועצה אמורה לטפל בהם, מהפרט עד הכלל. בכל התחומים, בחינוך, ברווחה, בתעסוקה, בגנים, בבתי ספר, בנושא תברואה, בנושא פיתוח, בכל הנושאים האלה לקחתי את כל הדברים האלה ברצינות. השלב הראשון שהתחלתי, נכנסתי לפני פתיחת שנת הלימודים, ואמרתי קודם כל אני אשים את הדגש העיקרי בנושא של החינוך, שהוא הבסיס לכל דבר שעובר לגבי הילדים שלנו בעתיד. ונתתי להם את כל מה שצריך כדי לפתוח את שנת הלימודים בהצלחה. שנת הלימודים נפתחה בצורה מרשימה ביותר, מלבד אלו תקלות קטנות, ממש מזעריות, אבל היא נפתחה בצורה מדהימה, שגם המחוז בנצרת שלח את ברכתו לפתיחת שנת הלימודים שנפתחה בצורה חלקה. אני משקיע המון בנושא החינוך, בנושא עיר ללא אלימות, בנושא נוער בסיכון, בנושא המתנ"ס, בכל הנושאים החינוכיים, בחינוך הפורמלי והבלתי פורמלי. כי המוטו שלי גם והמדיניות שלי לגבי זה, כשאתה מחנך ילד מגיל קטן ואתה נותן לו את כל המשאבים, ככה אתה מעצב אותו לאופקים אחרים לגמרי, לאופקים חיוביים, בכל הנושאים שישנם על הפרק. הזמן הוא קצר, אני עד הבחירות, אם יהיה סיבוב שני אז זה עד נובמבר, סיבוב ראשון זה עד סוף חודש עשירי, אני מתאר לעצמי, אבל בתקופה הזאת אני לא מסתכל שהתקופה היא קצרה ואני צריך לשבת עם ידיים שלובות, אלא אני עובד יום יום, מטפל בהמון נושאים יום יום, מהפרט עד הכלל, וככה אני אעשה עד היום האחרון שאני אצטרך להיות פה. אני אעשה את העבודה בנאמנות, בצורה מקצועית ביותר, כל הזמן, כל רגע אני קשוב לרחשי הציבור, אני עושה גם סיורים בתוך היישוב עצמו, כמו שהיום למשל שמעתי על אבל שהיה פה בכפר לגבי אדם שנהרג באילת, אבל הוא גר בכפר מנדה, הלכתי לנחם אבלים, זה גם אחד הדברים שנמצאים אצלי באופי, וזה לא משנה אם אני מכיר או לא מכיר, היישוב הזה הוא שלי, אני מנהל אותו, אני אמור להיות גם בנושאים האלה. זהו באופן עקרוני, המועצה, חברי המועצה, עובדי המועצה ומנהלי המחלקות, כולם קיבלו אותי בצורה מדהימה, נתנו לי כתף, וזה חשוב מאוד שאתה עובד בצוות, ואתה נכנס למקום שבאמת רוצים שינוי, אז אתה עושה את הכל במוטיבציית יתר, לא יתר מדי שזה יכול להיות באוכריך, אבל אתה עושה את העבודה כצוות, אתה מקדם פרויקטים לטובת כל הציבור פה בכפר מנדה, גם התושבים בכפר מנדה, אני עושה סיורים לפעמים לבד, ואנשים כבר התחילו לזהות אותי ובסבר פנים יפות, אני כל כך מבסוט מהנושא הזה באמת, ואני מעריך את זה, את הגישה ואת החמימות שתושבי כפר מנדה נותנים לי. ואני מקווה שעד היום האחרון שאני אהיה פה, אני רק אתרום, ואני אצליח להשאיר איזושהי, איך אומרים, חותמת, שבתקופה הקצרה שלי עשיתי משהו פה. אולי השאלה השנייה, ענית על חלק גדול מהשאלה השנייה, אבל אני חוזר ושואל אותה, כי באת לזמן קצר כבר, פחות מ3 חודשים, נשאלת השאלה, אם באת בתוכנית עבודה רצינית ל3 חודשים, או שבאת להעביר את הזמן? חס וחלילה, אני לא באתי לפה בשום פנים ואופן, לא בשביל שכר
ולא בשביל רכב, ולא בשביל להעביר את הזמן בשום פנים ואופן. באתי לעבוד, וכל מי שמכיר אותי במגזר הציבורי, גם ב-37 שנות עבודה שעבדתי בוועדות לתכנון ולבנייה משנת 77, אני הייתי עובד, לא באתי לעבודה, אלא באתי לעבוד, ועבדתי מהבוקר עד הלילה. כמו שפה, אני מופיע פה במועצה 6:30, 7, ואני נשאר גם לפעמים עד 6, 7 בערב. אין לי בעיה של שעות, אין לי בעיה של זמן, אני באתי לעשות ולקדם, באתי עם מדיניות מובהקת, קודם כל לשמור על הקיים, לא להידרדר אחורה, כמו שהיה לפני שהיו הוועדה הממונה פה. לשמור ולעשות, כמו שאמרתי לך קודם, ואמרת שכבר עניתי לך על זה, לשים חותמת שעשיתי משהו ב3 חודשים האלה, ואני חושב שבתחום החינוך כבר הספקתי לעשות המון, ואני עדיין ממשיך לעשות, בתחום של הפיתוח, של הכבישים, של גנים שהיו בבנייה והסתיימה וגם נפתחו בשנת הלימודים, גם זה עשיתי, ולראיה ישבו פה כולם יחד עם הקבלן, וכבר יומיים לפני תחילת שנת הלימודים גמרנו את האשכול המערבי שנמצא בשכונה החדשה המערבי, זה גם כן ביוזמתי, שהאצתי את הדברים האלה ופעלתי לטובתם. חד משמעית אני חוזר ואומר, לא באתי להעביר את הזמן, באתי לעבוד ולתת לתושבים כל מה שאני יכול במסגרת הזמן המוקצב שיש לי. שאלה שלישית, כי בשבוע האחרון שמנו לב שהתחלתם בשיפוצים בכבישים בכפר. אתה יכול לספר לנו קצת על הצעד הזה? כן, אני נתתי הנחיה גם כן, כשנכנסתי לפה אני ראיתי שמערכת הכבישים היא לא מערכת שהייתי רוצה לראות, והתשתיות לא מערכת שאני הייתי רוצה להיות. דאגתי גם טברים יחד עם הגזבר, דאגתי לטברים מהוועדה לתכנון ובנייה, שאני יודע מה זה הוועדה לתכנון ובנייה, יש שם היטלי השבחה, זה כספים שנגבים מהתושבים פה, וזה כסף שאמור לחזור לרשות לצורכי תכנון ולצורכי פיתוח ותשתיות. אישרנו טברים כאלה ואנחנו צריכים לקבל עוד 1,000,000 שקל, ונתתי הנחיה גם למחלקת הנדסה להוציא לי מהמגירות עם קיימים או מכרזים שנמצאים כבר, כלומר עברו את הדיון עליהם ולגביהם יש זוכה, כדי להאיץ כמה שיותר את נושא התשתיות ביישוב. נושא התשתיות הוא בירוד, בוא נאמר דבר כזה. הכניסה ליישוב, הכביש הראשי, הכניסה מהכביש שהולך לכיוון משגב, זה גם אנחנו במשא ומתן מתקדם מאוד שרשות הניקוז צריכה להשלים שמה, ואז החפ"ת צריך להשלים את הכביש הזה עם 2 מעגלי תנועה. אני עומד על זה שזה יעשה כמה שיותר מהר, קבעתי כבר ישיבה השבוע, כי הם הבטיחו לי שתוך חודש ימים זה יהיה הכל גמור. אני עובד על הנושא של התשתיות בצורה רצינית, ואני גם כן מחלקת הנדסה הכינה לי מספר כבישים שהם במצב ירוד ביותר, וביקשתי להאיץ את זה, את התקציב אנחנו נמצא ונחפש, יש לנו אותם, ואנחנו נעשה את זה כמה שיותר מהר. אני מקווה שנספיק, אבל אם לא נספיק הם יהיו מוכנים לראש המועצה שיבחר. ואני מקווה שהוא ימשיך עם זה, עם הכיוון הזה. תדע לנו על התוכנית שאתה מתכוון לבצע עד תום התקופה שלך בכפר מנדא כראש הוועדה. אוקיי, א', בנושא החינוך. בנושא החינוך אני מתכוון לתת ולהעצים את הנושא של החינוך ולהעלות אותו מספר דרגות, כמה שאני יכול. קדימה, יזמתי ואני ממשיך ליזום, יהיו ישיבות גם בשבועות הקרובות, לגבי עם כל מנהלי בתי הספר, מנהלות הגנים, הרכזים למיניהם. עוד 10 ימים בערך תהיה פה ישיבה גדולה יחד עם כל מנהלי מוסדות החינוך, עם אנשי משרד החינוך, לגבי נושא של נשירות מבתי ספר, וזה אני משתדל לעשות, לסיים את הכל, כולל החלטות, כולל תוכנית, כדי ליישם אותה כבר בחודשים הקרובים, להתחיל וליישם את הנושא הזה, להקטין את הפער של הנושרים, למצוא את החסמים ולמצוא את ההדגשים, מדוע הנשירה היא כל כך גדולה מגיל קטן, ואנחנו מדברים מגיל קטן, מגן צריך להתחיל, את הנושא של הנשירה צריך להתחיל מגן, זה אחד. דבר שני, הנושא של התשתיות ביישוב. דבר שלישי, הנושא של תעסוקה ביישוב, שאני יודע שיש אבטלה גדולה. אני שמעתי שקיימת איזושהי תוכנית שהתחילה את ההליכים שלה בנושא של אזור תעשייה משותף, מסחר
ותעסוקה משותף עם כפר מנדה ועוד שתי מועצות סמוכות, ביר אל מכסור, כן, וחנתון, אם אני לא טועה, עמק יזרעאל. ואת התוכנית הזאת אני מקווה לקדם אותם. אני שבוע הבא אהיה בוועדה המחוזית, יבדוק באיזה מצב, באיזה שלב זה נמצא, ואני אנסה לקדם אותה כמה שיותר. אני חושב שזה ייתן פתרון, גם כן להוציא את כל העסקים המזהמים והעסקים שנמצאים בתוך היישוב, אל מחוץ היישוב, אל אזור תעשייה ותעסוקה ומסחר, שזה ייתן קצת ירוק לתוך היישוב עצמו, יהיה אפשר לפתח את כל היישוב בצורה יפה, כי היישוב נמצא במקום מדהים, באמת מדהים, וכדאי באמת לתת לו את הנופך הזה גם כן של האוויר, ולא כל העסקים והלכלוך נמצא בתוך היישוב עצמו. להוציא את זה החוצה ולהפנים את המודעות של הירוק, של הטבע, גם בתוך היישוב עצמו. שאלה אחרונה, אתה כבר כמה שבועות בכפר, אולי מצאת משהו מיוחד בתושבי הכפר או בכלל בכפר מנדה? כן, אני כבר אמרתי את זה, ואמרתי לך, אנשים קיבלו אותי בו בחמימות. מהיום הראשון שכשהגעתי הייתה בעיה של שכר, והגעתי וכולם היה זה לקראת חג הרמדאן, הרי סוף הרמדאן למעשה, שאתם פותחים את הצום, וכבר שם בבנק הספיקו להכיר אותי ושאלו, אתה ראש המועצה החדש, ובירכו אותי באמת להצלחה. אני עשיתי סיבובים גם לבד, אנשים כבר מזהים אותי, מקבלים אותי בחמימות, אם זה העובד הפשוט, אם זה הבן אדם הפשוט, אם זה כל אזרח פה בתוך כפר מנדה קיבל אותי בצורה מדהימה עד עכשיו. וגם אני הדגשתי לך שהיום, כדי להחזיר להם את זה, וזה גם אצלי טבוע באופי שלי, המצווה של ביקור חולים או ניחום אבלים. היום בבוקר הייתי אצל משפחה שאני לא מכיר, אבל ביקשתי שיקחו אותי למשפחה הזאת וניחמתי אותם והשתתפתי בצערם. ואני אומר לך שאני מרגיש כמו בבית. זה לא מוזר לי, כי אני עבדתי גם במשולש, אמרתי לך, בכפר קאסם ובקלנסווה קרוב ל10 שנים. אז זה לא מוזר לי מהבחינה הזאת, ואני מתחבר לתושבים, אני מכיר את המנטליות שלהם, ואני יודע איך לטפל באוכלוסייה הזאת, כמו כל אוכלוסייה אחרת. אנשים נחמדים, בסך הכל. אדוני, אנחנו מודים לך, תודה רבה. תודה רבה, ואני מקווה ששיתוף פעולה יחד עם כל מנהלי המחלוקות, עם התושבים עצמם, נגיע כמה שאפשר, גם עם ראש המועצה הבא, לאופקים אחרים, ושהבחירה תהיה נבונה, צודקת לכלל התושבים, בלי משוא פנים. מה שלא יהיו תוצאות הבחירות. תודה לך.